מה זה? עמדי פה, אבל לא להתייעל. תראי אותה, היא באה משם. תראי איך הם ירוצו עכשיו, בואי. הנה הזכר, והיא שמה. הם שבעים כנראה. לא, בטח. היא תבוא. תראה איך הם רצים עכשיו, בווידאו. איזה קטנים, הם לא גדלו הרבה. צלמי. הנה עוד אחד, 6. תראה איזה יופי. היא לא נתנת לו לאכול, הבת ערב. לתרנגול? כן. אתה עושה לו פה לא נכון, שתיקח ארגז, משהו. שים ארגז. לא, מה פתאום, לא צריך כלום. אין מכוניות עכשיו פה, אין. לא, כאילו. עזבי, בסדר, הוא אוהב אותם אלי גם. הוא לא מתייחס אליהם. הנה. זאת הנקבה? כן, הנה, תראי. אלה שיש להם קרבולת, את רואה, זה הזכרים. 2 יש. הנה. יאללה, בכיפור.